האמבטיה צריך להחליף אותה. צריך להחליף אותה. למה אפשר. יש לך... למה? אפשר, לאותו גודל. לאותו גודל. אז למה להחליף? האמבטיה הזאת היא קודם כל מגעילה, והיא שרוטה, וכבר שייפנו אותה, ועוד פעם היא שרוטה, לא. ראיתם, מודיע לי את זה בשידור חי. נכון. נכון, צריך ליד. אנחנו גם צריכים אוטו חדש, אנחנו גם צריכים ספה חדשה, אנחנו צריכים עוד הרבה דברים. אבל אתה יודע שאני אוהבת אמבטיות. את יודעת שאני אוהב אותו. את יודעת, הסתכלתי, פוליס הוציאו 5 אלבומים שהם מעידים שכבר אחרי האלבום השני, הם בייסיקלי רצו להתפרק כבר, כאילו בייסיקלי, הם המשיכו, תראי, גם היה מדובר פה על כסף ענק על השולחן, אבל מעבר לזה הם כן הרגישו עדיין, אני לגמרי יכול להבין היום את המקום שסטינג מגיע עם שיר שלו, שהוא אומר, זה צריך להיות ככה, חבר'ה, אני כבר כתבתי את זה, אני לא רק כתבתי, הוא מביא להם את זה עם דמו מוכן עם כל התפקידים, ואז אנדי סאמרס שהוא גיטריסט על כאילו וסטיוארט קופלנד שהוא היה מתופף אגדי, אומרים טוב נשמה, סחטן עליך, אבל יש לנו גם מה להגיד פה על התפקידים. Tell me about it, כי אני עובדת עם 3 שותפים, כאילו עוד 2, כבר 8 שנים, והכל התחיל אתה יודע, זה מתחיל בזה שאתה במין הנימון כזה. לגמרי. וכל אחד אומר, מה שאתה רוצה, לא מה שאת רוצה, וזה, ואז אתה עולה לבמה ואתה אומר, אוקיי, זה לא לגמרי מה שאני רוצה, אבל הם רוצים את זה, הסבבה. כן. וכל אחד אומר את זה, כן? כן. ואז עוברת לשנה, ופתאום כל אחד מתחיל להגיד את דעתו, ואומר, לא, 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 ככה אני רוצה את זה. פתאום ההנימון נגמר. פתאום, אתה לא אוהב בדוגי? אני חשבתי שאתה נורא... לא, אני אוהב. אני לא אומר זה לא טוב, זה נחמד. אבל אולי אפשר, אולי אפשר. ואז יש שלב אחר של כאילו, אוקיי, אפשר לעשות, למה לא? אני פתוח, ודאי. אני לא אומר שאני יודע הכל, אני יכול גם להקשיב. ואז מגיע שלב כזה. בדיוק, אבל בסופו של דבר, אנחנו כבר 8 שנים ביחד. כן. 8 שנים, עברנו כל כך הרבה ריבים, וזה, ברגע שאתה עובד על זה כמו שצריך, ואתה יודע שאתה צריך להתפשר פה, ואז אתה מתפשר, והשני מתפשר גם. כן. למה אתה עושה פרצוף? אני לא יודע איך זה יעבוד, הדבר הזה, אני באמת לא יודע. איך, מה? למרות שזה, אני אומר, העניין הזה של הפשרות, אולי שיהיה יותר ברור על מה אנחנו מדברים פה, אוקיי, זה פודקאסט, אנחנו מדברים ועורכים את הפודקאסט שלהם, אבל יש את הרילס, נכון? יש להוציא רילס, כי צריך להוציא רילס, כי צריך כמובן להוציא תוכן, כן, מגיע. עכשיו, שנינו גם אנשים קומיים, שנינו קומיקאים, אפשר להגיד בלי קשר לכלום, אני סטנדאפיסט, צחקנית קומית, בסדר, אבל בקומדיה, סיינפלד אמר פעם שקומדיה היא אפילו עוד יותר סובייקטיבית מאוכל. אתה אפילו יכול להתפשר על אוכל, אתה לא יכול להתפשר על הקומדיה שלך, כאילו על מה שמצחיק אותך או לא מצחיק אותך. לא נדבר בתור יצר, נדבר בתור הקהל. על אחת כמה וכמה כשאנחנו צריכים לייצר רילזים שהם... מה, אתה מונליזה? מה נתקעת שם? בסדר? שתי, אני יודעת שם. אני מקשיבה לך. בסדר. אני לא רגיל. ויכול להיות שלא הקשבתי, זה לא משנה. יכול להיות שעשיתי ככה, אבל הייתי במקום אחר לגמרי. אבל זה לא משנה, כי זה פודקאסט. ובגלל שזה פודקאסט, אז אני יכולה לערוך רק אותך. לא, אבל זה דיבור, הנה אחת מהנקודות שדיברנו עליהם, ואנחנו כבר נקבל רג'קטים. אני לא הולך לחפור, זה הולך להיות פינג פונג, את לא עורכת אותי מדבר שעה. פינג פונג. לא, אני לא עורכת אותך שעה. אנחנו עושים עכשיו פינג פונג. תשמע, גם יש את העניין של העריכה, אוקיי? כן. העריכה היא מאוד קשה. היא עבודת נמלים, כל אלה שעושים פודקאסט, כל אלה שמסתכלים על פודקאסט. פחות מ4 דקות על השעון, והיא כבר מרימה לעצמה. כמה היא מסכנה עם העבודה הקשה שלה. נכון. כן, בבקשה. תרים לי גם אתה. לא, לגמרי, אבל אי אפשר להרים אם אתה מראש מתלונן. אני לא מתלוננת, אני אומרת שכל מי שרואה רואה פודקאסטים, כן? כן. יש עבודה רבה מאחורי זה, כן. אוקיי? שזה עריכה, כי יש מולי מצלמה, מולך מצלמה, וכל הזמן צריך לשחק עם זה, זה לוקח 3 ימים זה לוקח. המאזינים מאבדים עניין בעוד 3, חכה, 2, אז אני מצאתי פתרון. כן. מה? לא. כן. ליאת.
תראה, עכשיו במשך דקה... האמת זה מעולה, כן, אני כבר רואה בבית איך את הולכת להסתכל על זה, יש לי פה עכשיו את הדקה של הטמטום הזה שעשינו, שאני יכולה פשוט לשבת, להעביר עם הטיימליין, נכון. הנה כל זה היינו פה ביחד. רגע, 10, 9, עכשיו במשך דקה, אני לא צריכה לערוך כל שנייה את הפנים של מישהו אחר, נכון? איזה כיף. כביכול, אבל הנה שוב, זה העניין, הרי הדבר הזה הומצא, יש סיבה שזה הומצא, כי זה מייצר איזושהי תנועה. מבינה, לבן אדם שצופה זה מייצר תנועה, ולכן אופי. אז אפשר לעשות תנועה. לא, אבל אני אומר, בבקשה, תראו, לא רק זה ליד גם קומנצ'י, בבקשה. יפה. למקרה שאנשים רק מאזינים, מה שקרה זה שליד באה והתיישבה עליי בצד שלי. אבל מה שרציתי להגיד בעניין הזה זה שאנשים לא... כן, יש גיל של לחזור חזרה, זה גם... וואו, זה היה קשה. יש גיל שאשכרה לחזור ולהתיישב בכיסא, זה עבודה. זה מטורף, לחזור ולהתיישב. אז מה, אתה אומר שזה... מאיפה התחלתי את כל זה? כן, אתה אומר שזה לא יעבוד. רגע, התחלתי את כל זה. לא, התחלתי את כל זה מזה שאמרתי... התחלתי להגיד ששנינו קומים, ודיברתי על הרילס, ושפה מתגלית הבעיה הגדולה, כי העריכה של הפרקים עצמם, בסדר, בייסיקלי זה לא בעיה. אבל הרילס, אני רק משתף את קהל המאזינים שלנו, מה שקרה זה, שבהתחלה יצאו כמה רילסים, בהתחלה שאת ערכת אותם, ולדעתי הם היו מושלמים, ואהבתי אותם, אמרתי לך, וואי, מושלם, מגניב, איזה יופי, אפרופו, כמו שאמרת, הרומן של ההתחלה, הכל נהדר. ואז ברגע שהתחילו להיות לי איזשהן הערות, או איזשהן הצעות לשיפור, זהו, מה בלגן, ובדרכך מוציאה את כל הנשקים, טוב שלא הוצאת על אבא שלי שמת, את כל הנשקים, ומה אתה עושה, ומה אתה יודע, אז אתה תעשה, אז אני לא זה, דברים בלי פרופורציות בכלל, אני יושב שם, אני בכלל בבית קפה, מקבל הודעות קשות, ואני מבין וואו, אשכרה, אנחנו בריב כרגע, פאק, אנחנו אשכרה בריב, שזה אולי... המתנה הגדולה של הטכנולוגיה לזוגות, אפשר לריב בשקט, בהודעות. כי תחשבי שכל זה היה... וואו, האמת היא, זו טכנולוגיה מטורפת. זה יתרון מטורף, התכוונת להגיד. מה אמרתי? זו טכנולוגיה מטורפת. לא, זו הטכנולוגיה היא מטורפת. זה נותן יתרון מאוד גדול, הטכנולוגיה, כי זה יתרון. כן. נכון. זה התכוונתי. בכל אופן... היתרון הוא שאפשר להתווכח בשקט, זה נכון, את צודקת, לא, איך אמרת לי שם, ליאת יש לה קטעים מניית. אמרתי לך משהו, כשרק התחלנו את הוויכוח, כאילו זה היה רק נצנוצים של הוויכוח, שאני רוצה להגיד כמה דברים, לדבר על הרילס או על הפודקאסט, אז אמרתי לך, טוב, אני אבוא הביתה, נדבר על זה כבר בבית, ואת כתבת לי, לא כדאי, אמרתי את זה. אוקיי, מישהי שלפה את האקדחים. ידעתי, אני יודעת מה אני אומרת, ידעתי שאני באותו רגע נורא עצבנית, ושכרגע לא כדאי לדבר איתי. לא, אבל זה לא היה באותו רגע הכוונה, כי אני הייתי בבית קפה, את היית בכלל אצל סבתא שלי, אז נכון, היינו נפגשים יותר מאוחר בשביל זה. יותר מאוחר ידעתי שבאותו היום, לא, הבעיה הייתה, גירד לי כל הגוף מעצבים, נראה לך, מה פתאום? לא, אני יודעת שהבעיה תהיה, לא, אני אומר, הבעיה נהייתה, אני בכלל הייתי בבית קפה לעבוד, אני ישבתי לעבוד, ואז כתבת לי לא כדאי. ואז התחלת את הוויכוח, ואז התווכחנו שעה, ואני יושב בבית קפה עם המחשב פתוח על הפאנצ'ים, ופשוט מתכתב איתך על זה, ואתה כאילו, אתה מזיע במצח ובתחת, ואתה אומר, יואו, למה אנחנו רבים, אלוהים, החיים כל כך אבסורדים, למה אנחנו רבים? אבל זה יצירה. אז זהו, אני אומר, אני חושב, שזה מעניין, מצחיק שאתה אומר שוואו, איזה חיים אבסורדים שרבים. אלה החיים האבסורדים, אנחנו חיים במדינה, לא, זה מה שאני אומר. שיורים עלינו טילים, לא, טובחים בנו. אני מסכים איתך, אני אומר, זה מה שאבסורד, שעם כל המצב הקשה, המטורף מסביב, ועדיין לבני אדם יש איזה מין, איך אומרים, כמו מנוע פנימי כזה, שמניע אותם לדברים שמזיזים להם, כי איזה אבסורד, אנחנו זוג, נשוי, אוהבים, מדובר בסך הכל בפרודקאסט שאנחנו עושים בשביל הכיף וזה, ולאיזה עוצמות ולאיזה ריב זה מביא אותך, ואתה אומר, אוקיי, כי זה כן דברים שכאילו חשובים לי פה, אבל אני חושב שזה כמובן ישב על דברים אחרים לגמרי, כמו תמיד, זה יושב על הערכה. האם אתה מעריך אותי? האם אתה מעריך אותי? האם את מעריכה אותי? מי עושה מה? אני חושב
שבשנים האחרונות מאוד השתפרנו עם העניין הזה של לתאם בינינו דברים ולהיות מתואמים על מה שאנחנו רוצים, אבל אנחנו עדיין, יש לנו דרך מאוד ארוכה. אנחנו אשכרה, ואולי זה גם אחרים, אני מזה נגמלתי כבר, בדיוק, נגמלתי מהמחשבה הזו שאנחנו במיוחד, אבל אני אומר, יש זוגות, כאילו, כזוג אנחנו אומר, ביום יום, חיים ביחד, אוכלים ביחד, ישנים ביחד, רואים טלוויזיה ביחד, אינטימיים ביחד, הכל ביחד, ועדיין חיים בעולמות נפרדים לחלוטין, ובמחשבה שונה לחלוטין, בתפיסה שונה לחלוטין. זהו, התפיסה שונה לחלוטין. זה שני אנשים שחיים יחד, שהתפיסה שלהם היא שונה לגמרי, איך שהם רואים את הדברים, איך שהם רואים את הקומדיה, איך שהם רואים את החיים. למשל, אני אקח נושא, שזה למשל מתן, אוקיי? כשהוא מדבר על זה שהוא הולך לצבא, כן, אתה בראש שלך זה, בסדר, שילך, זה טוב לו, זה ככה, זה פה. אני רואה את זה כנוגעים לי בילד שלי, ועכשיו ייקחו אותו לבד באוטובוס מהבקום לטירונות, ויגידו לו לעשות דברים. עכשיו, זה כל הדברים שאני עברתי בתור ילדה, ואמא שלי אמרה לי, ביי חמודה, ביי, להתראות, כן? אנחנו רואים את זה. אבא שלי הוריד אותי בשער שלו, שזה אמא שלי לא באה בכלל, אבא שלי הוריד אותי בשער של הבקום, אבל אנחנו רואים הרבה סיטואציות מהחיים, אנחנו רואים אחרת לגמרי. הטיפול בילד, הטיפול ברילס, ובתור שניים שחיים ביחד, כן, אנחנו עובדים על התפשרויות, אתה קורא לזה לי פרצופים. סתם, שיהיה לך לעריכה, תקדמי. תפסיק להגיד לי לעריכה. אל תגיד לעריכה, פשוט תעשה לי פרצופים נורא מוזרים, אני לא מבינה מה אתה רוצה. אני חושב גם עכשיו, גם היום, אני חושב שהדברים נהיים יותר מדי כבדים, דיברנו על זה, שהם נהיים יותר מדי כבדים, פשוט אני מנסה להקליל בדרכי. פרצופים לא מקלילים, כי אתה מדבר על מה שאני מקלילה. אתה מדבר על מה שאני מדברת, זה לא משנה. אתה התחלת בכבדות. אוקיי. אוקיי? נו, כן, מתן. אז אני אומרת, לא מתן, אז אני אומרת, פשוט יש עיתויים, אוקיי? אני הייתי עצבנית, זה לא היה העיתוי הנכון. לא, מה זה העיתוי? העיתוי יצא מזה שהוצאת סרטון, שלי לא היה נראה טוב. בסדר, אני הייתי עצבנית מדי בשביל שתדבר איתי, בשביל שתגיד מילה. זה חדש. היום, קלטתי, לפני כמה זמן עשינו, אני לא עושה שיימינג, טוב, אני לא עושה שיימינג, אבל רק בשביל הסיפור. יש, לא מזמן, למעשה בדקתי היום, בדיוק ב-26 לאפריל 24, זאת אומרת, עוד פחות משנתיים, לפני פחות משנתיים, ב-24. כן. זוכרת מה היה שם? מאוד רומנטי, איך את לא זוכרת, מאמי? פחות, מה? פחות משנתיים? כן. הייתה מלחמה? כן. אבל אני אומר, היה משהו בבית שלנו. אני מאוד נעלב שאת לא זוכרת. רגע, תן לי רמזים, אני אנחש. אז זה מול פנייך כל יום. מתן. לא עשינו אותו לפני שנתיים, אני לא יודע. אז זה שלך. מה? אז זה שלך. יצא לי מול הפנים. שיצא מהמקלחת. כן, תעשה ממקלחת. כן. לא, ליאת לא. סתם, חשבתי שאת תלכי למקום רומנטי ותרגישי לא נעים מזה שאת לא זוכרת, זה יכול להיות הרבה יותר מצחיק. אבל זה באמת קרה? זה רומנטי? לא. זה לא רומנטי? לא, רציתי שתחשבי שזה רומנטי, ואז לא משנה, קיצור. לא, אל תגלה לי. אוקיי. זה פחות משנתיים. כן. וזה קרה אצלנו בבית. ב-26 לאפריל 24. כן, לא כזה. וזה משהו לא טוב שקרה אצלנו בבית? לא, משהו טוב, משהו טוב. משהו טוב, אבל עכשיו יש הרעה לגבי הנושא. הרעה? סוג של הרעה והערה, כן. ניקיתי את הבית ב-24? אני יכול להאמין שפעם אחרונה ניקיתי את הבית ב-24, אבל גם, לא סביר להניח, כן. טוב, אני לא זוכרת, אבל אתה יכול לתת לי רמז? הדלתות, התקנו את הדלתות, ב-26 לאפריל 24, התקנו את הדלתות. זה אמור לבדיחה, לא משנה. הפואנטה שלי, ושוב, אנחנו לא נגיד של מי הדלתות האלה, אנחנו לא נגיד את זה, אבל אחד הפסים במשקוף, עוד לא עברו שנתיים, פנג, התנתק כבר מהקיר, התנתק. תודה רבה,
חברת... שנחשבת דרך אגב לחברה עם אנחנו- פרסומות מטורפות. א', בדקנו, הרי את מכירה אותי, אני לא עושה כלום לפני שאני בודק ובודק ובודק, ועברתי 8 חברות עד שהגעתי לחברת... זה. אוקיי, התנתק. אני עשיתי מעשה, לא אכפת לי כבר. הרי היה בן אדם שבא להתקין, כתוב לי שם, בני מתקין חברת... וזה, התקשרתי אליו ישירות. התקשרתי אל הבן אדם ישירות. התקשרת היום? כן. מה העניין? מה קורה, התעוררת? לא, אני פה בעבודה. מה קורה בני? עמית, התקנת אצלי את הדלתות לפני כמה... נו. אני אומר לו, יש דלתות ויש משקוף מעבר, מה שנקרא, למי שלא יודע, זה כאילו משקוף בלי דלת, זה רק המשקוף. אמרתי לו, הפס התנתק. נו. אמר לו, מה נו? בוא תסדר את זה. הוא אומר לי, מה בוא תסדר את זה? אני אומר לו, אתה התקנת את זה. את איתי? כן. בוא תסדר את זה. לא יודע, התקנת את זה דרך החברה, דרך חברת... אני אומר לו, כן, כמובן. הוא אומר לי, לא, אז דבר עם החברה. לא, אני לא מדבר עם החברה. אני מדבר איתך, אחי. ככה אמרת לו, אני מדבר איתך. אני בא לאחריות שלך. אתה התקנת את זה. דלתות אמורות להחזיק 50 שנה. עוד לא עבר ככה וככה. למה זה כבר התנתק? איפה 50 שנה? לאן הלכת? דלת תחזיק 50 שנה? מה קרה לך? אמרת לו, טוב, לא 50 שנה, 5 שנים. אתה מסכים איתי ש5 שנים זה לא אמור להתפרק? שתק, לא היה לו מה להגיד. אמר לי, מה אתה רוצה? אמרת לו, אני רוצה שתבוא ותסדר את זה. ככה אמרת לו, אני לא עובר דרך החברה, ולא דרך שירות לקוחות, ולא מנתי כלום. אתה הבן אדם, בוא תהיה אחראי. אני בתור סטנדאפיסט, את בתור כנרת, אנחנו יודעים את זה, אתה בא לתת את השירות הכי טוב שאתה יכול, ואתה עמל על זה יום ולילה, לתת את השירות הכי טוב שאתה יכול, ואם חלילה קרה משהו שהוא באשמתך, לא באשמת הלקוח או התנאים וזה, אם באשמתך משהו לא בסדר, אנחנו הראשונים שנבוא לפצות ולהתנצל ו-whatever. לא יכול להיות שאחרי פחות משנתיים מתנתק משקוף מהקיר. מה זה פה? מה זה החרא הזה? הוא הבין מה אני אומר. אמרתי לו, גבר, תהיה בן אדם, תהיה חבר, תבוא ותסדר את זה. זה גם לא כזה ביג דיל, בסך הכל צריך לסדר שם משהו. הוא הבין, אמר לי, טוב, דבר איתי יותר מאוחר, לא יודע מה, אני אדבר איתו. אני רוצה שהוא אישית יבוא, כן, אני לא פונה לחברה, אני לא פונה לשירות, הוא אומר לי, האחריות, אמרתי לו, אחי, לא מעניין אותי האחריות. אמרתי לו, אני אפילו לא בודק את האחריות. לא מעניין אותי, אני גמרתי עם זה. אבל אתה צריך לפנות לחברה, מאמי. לא רוצה. אבל הוא לא יבוא בלי החברה. לא יודע מה הוא יעשה, עובדה שהוא אמר שאני אדבר איתו יותר מאוחר. לא, אני לא יודע, את יודעת, הראש שלך כבר מרוב הדברים האלה, מרוב הדברים האי צדק האלה, אתה לפחות חושב כבר מחוץ לקופסה, לא אכפת לי. לא מעניין החברה, מעניין אותי מה זה, אבל זה לא החברה התקין, אני מבין, אני לא אידיוט, אני מבין איך אומרים, את הפרוצדורה. לא החברה התקינה את זה, החברה שלך אותו, הוא הנציג, והוא התקין גרוע, אז שיסדר את זה. כן, אבל החברה שולחת אותו, אז אתה צריך לדבר עם החברה. אז מקסימום, הוא יגיד לי טוב אני בא, והוא יכתוב את הדוח. כאילו הוא יכתוב זה לחברה, whatever. אוקיי. למרות שאם את שואלת אותי, אני לא חושב שהבן אדם צריך לקבל עוד תשלום על זה, אני מצטער. מה פתאום תשלום? לא מאיתנו, מהחברה. כי הרי אם זה יעבור דרך החברה וזה עדיין באחריות, אז הוא יקבל תשלום. הבנתי. אני לא חושב שהוא צריך לקבל על זה תשלום. מה זה משקוף? מה זה המשקוף? רגע, זה אני מתחיל לחשוב שאולי את באת להתקין לנו את זה. זה משקוף? מה את עושה כרגע? משקוף. זה המשקוף? כן. משקוף זה הצדדים. איפה שעומדים כשיש ירידת אדמה. מאוד פשוט, דלת, משקוף. כן, בדיוק. אוקיי. המשקוף. והוא נכון, השתחרר? במקלחת. כן. במקלחת? של מתן. הבנתי. דרך אגב, במקלחת של מתן, האמבטיה צריך להחליף אותה. דיברנו על זה כבר לפני איזה כמה שנים. עכשיו את אומרת לי? כן. אחרי שעשיתי את כל העבודה? נכון, צריך להחליף אותה. ואתמול שמתי לב, למה יש לך... למה? הסברתי לך את זה גם כבר 1000 פעם. זאת אומרת, אפשר, לאותו גודל. יש אמבטיות חצי, מה זאת אומרת? אני אומר, אפשר להחליף לאותו גודל. כן, לאותו גודל. אז למה להחליף? אז האמבטיה הזאת היא קודם כל מגעילה, דרך אגב, אני אוהבת אמבטיות, היא כבר מגעילה, והיא שרוטה, וכבר שייפנו אותה, ועוד פעם היא שרוטה, לא. צריך אמבטיה כמו שצריך, ומה שקורה זה שכששמים מים, המים נשארים... נקבים על הדפנות. הם נשארים על מה זה נקבים? נקבים זה מנקב. זה מנקב, ממי. זה לא...
אבל... זה לא, את מתווכחת איתי על המילה הנכונה שאני אמרתי? כן, כן? כן. בכל אופן צריך להחליף. זהו, די, מספיק. ראיתם, מודיע לי את זה בשידור חי כביכול. נכון. נכון, צריך ליאת. אנחנו גם צריכים אוטו חדש, אנחנו גם צריכים ספה חדשה, אנחנו צריכים עוד הרבה דברים. אבל אתה יודע שאני אוהבת אמבטיות. את יודעת שאני אוהב אותו. אוהבים הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. נעשה גם את זה. לא, את פשוט שוברת את רוחי. עכשיו, הנה, מדהים שאת מדברת על טיימינג. אוקיי, הקהל לא מבין על מה מדובר. בדיוק שלשום, אני עשיתי רובה חדשה, שיפצתי מסביב את כל המקלחת, עשיתי רובה חדשה, והלכתי וקניתי מתקן חדש, מתלה למקלחת. עוד הקיצה שאפשר לדבר על זה תכף. מתלה חדש למקלחת, לסבונים ולשמפו. ליאת ראתה אותי עושה את כל זה. ראתה אותי נטחן, עכשיו היא באה אליי, כן, לא, צריך להחליף את המקלחת. אתה לא יכולת להגיד את זה קודם, לפני שהתאמצתי? ממי, אני חושבת על זה כל הזמן, ואני נזהרת לא לבוא להגיד לך את זה. אז בסופו של דבר... בסדר, כי אי אפשר, מה לעשות? ואז פתאום הפנית את העבודה לאמבטיה, אז חשבתי על זה, ואז אמרתי, וואלה, אתמול עשיתי אמבטיה, ראיתי שהמים נשארים, זה לא יעזור, אבל כל פעם שאני נכנסת לאמבטיה, מגעיל אותי, לא בא לי, ואמבטיה זה המקום שבו אני נרגעת, וזה טוב לך שאני נרגעת, זה מצוין בשבילך. ממי. האמת שכבר את זוכרת שפעם אחת עשינו, זה לא יאמן במדינה, זה באמת, השירות לקוחות תחת. זוכרת ששיפצנו אותה פעם אחת? כן. אני כבר שיפצתי אותה פעם אחת, כן. וזה לא עשה כלום. והמתקנים האלה, די כבר עם העקיצה הזו של המתקן... תמשיך אני לדבר. מפריע לך, את עסוקה, מה קורה? לא, אתה יכול להמשיך לדבר. אני לא יכול, אבל שומעים אותך מתעסקת עם התיק. מה את צריכה? תמשיך. בקיצור, אוקיי, מוגש כשירות לציבור. מה זה העקיצה הזו של המתלים, של הסבונים וזה למקלחות? אם אתה, כל דבר, על חלד, על הכל כתוב על חלד, אתה שם את זה איזה על ואיזה חלד. היינו צריכים לעשות חור כזה בקיר. בסדר, זה כבר סיפור אחר, אבל אני מדבר עכשיו לא על זה, אני מדבר על אמת בפרסום. אין. המוצא, מה זה? מה זה? לא, אבל יש משהו, כל האמבטיה הזאת שהמים נשארים, זה עיקר הבעיה, אתה תראה שכשאנחנו נחליף אמבטיה... זה לא קשור. זה לא קשור אחד לשני בכלל, זה קשור לעדים, קורוזיה של הזבל הזה. ממי, לא רואה באף מקום את הקורוזיה ואת הזה. אני יודע. אני מוציאה לך עכשיו קלף, פינת הקלפים. לא, תעשי לוגו עולה, שליד כזה מסתובבת עם הקלפים. פינת הקלפים. כן, מה הקלפים עכשיו? זהו, תסבירי לקהל מה עושים. קודם כל אנחנו לא נקרא לו קהל. למאזינים, אני גם כן עוד עתיק. גם לא למאזינים. לצופים? נקרא להם. תסביר, מי זה להם? תסבירי מה זה הקלפים. אוקיי, תסבירי לקהל הצופים והמאזינים שלנו מה זה קלפים. לא, כי אתה קלפים. לא ברדיו, תסביר אתה כן? לא, אבל אתה בהאזנה ובצפייה. לא משנה, תסבירי מה זה הקלפים. אוקיי, בואי תסבירי מה זה הקלפים. אוקיי, אלה קלפים שקניתי בתמו. הפרצוף הזה היה נהדר, אם ישלחו את זה ויותר לא תקבלים היום כלום. וקוראים לזה The Soul's Journey. זה lesson cards, זאת אומרת שהם... קלפי הקשבה. לא. זאת אומרת שהם באים להגיד, לחדד משהו אצלך שאולי כבר ידעת, או להזכיר לך משהו שלא ידעת. אם את מוציאה עכשיו קלף של אמבטיה, זהו, אני מתאבד. עכשיו, כולם אומרים, כל קלף יכול להיות... נכון. כל קלף זה... רגע, עוד פעם, הקלף הזה שאני אבחר אותו עכשיו רנדומלי, הוא אמור להגיד לי משהו, הוא אמור לספר... הוא אמור לספר משהו, כן. לספר משהו על החיים שלי. עכשיו, כל קלף יכול לספר עליך משהו, כן? אבל בחרת אותו היום. אוקיי. והוא בא להגיד לך משהו. אז מה שקורה זה שאתה הולך לערבב את הקלפים, מה שאתה צריך לעשות, זה להעביר את האנרגיה שלך לקלפים, ואז אתה צריך להביא לי, אני פורסת לך אותם, אתה בוחר קלף, לא מסתכל ומביא לי. אוקיי, למה שלא נעשה את כל זה יותר פשוט כשאת מחזיקה את הקלפים? למה אני צריך להחזיק אותם? אתה צריך להעביר את האנרגיה שלך לקלפים. אני אעביר את האנרגיה במבט. כן, אז קח את הקלפים. במבט אני אעביר. את תעשי הכל, לא? אני מעדיפה שאתה תיגע בהם. תיגע בהם. ג'יזוס קרייסט. אוקיי, מה עכשיו אני אמור לעשות? עכשיו תערבב אותם ביד, תערבב. ועכשיו תרגיש שאתה מעביר את האנרגיה ותשאל אותם שאלה. למה היא עושה לי את זה?
כן, אוקיי. אוקיי? הנה, הרבבתי. יופי. זהו. עכשיו תביא לי אותם. נראה לי שהם חדשים? לא. קצת דביקים. למה? אוקיי. בבקשה. תביא לי אותם. תן לך אותם. בבקשה, הנה, אני לא רואה כלום, חבר'ה. ועכשיו תבחר קלף, כן. ואל תסתכל עליו, פשוט תביא לי אותו. אז תשימי מלמעלה, כאילו, תראי לי את זה מלמעלה, שאני לא אראה את הקלפים. תבחר קלף. הנה, קלף. עכשיו אתה בוחר קלף. הנה, אני בוחר קלף. רגע. כן, זה פודקאסט מצוין. זה מה שאנשים אוהבים לשמוע. תביא. שבן אדם בוחר קלף. בבקשה. רגע, עכשיו הנה תביא לי את זה. אני יכול לתאר אותך אחרי שאת רואה את הקלף? כן. זה יהיה ככה. בבקשה. בול. בבקשה. אשמה. אשמה? כן. אוקיי, הדבר האחרון שחשבתי עליו. אני משחרר כל אמונה שיש לי, שלא עוזרת לנשמה שלי לצמוח. תראה איך תרגמתי יפה מאנגלית. מדהים. אנחנו נפרדים. אני יותר, כן, מה זה היה? אני חושב שהאשמה היא צריכה לבוא במנות מאוד מדודות בחיים לאנשים, אבל בלעדיה זה כאוס מוחלט, אני חושב. נכון, לגמרי. מבינה מה אני מתכוון? מצפון, אשמה זה מצפון גם. כן, בדיוק, על זה רציתי להגיד. כן, אשמה. לא, אני חושב שהאשמה, את צודקת, אני חושב שהאשמה למשל מובילה אנשים, אתמול דווקא שהיינו, שקפצתי לקאמל, למועדון, אז יצא לי בחדר אומנים שישבנו כמה ודיברנו אנשים, שנגיד, חבר'ה, באמת כמה אתה לא יודע על אנשים, כאילו, כמה צריך גם לא לשפוט אנשים, כי אתה לא יודע כל אחד מאיפה הוא בא. ונגיד גם, אנשים שבאים מבתים שבורים, מבתים הרוסים, או שהיו צריכים לבחור בגיל צעיר את מי הם כאילו מעדיפים, את אבא או את אמא ודברים כאלה. ואתה הולך כל החיים מהאשמה הזו, והיא יושבת עליך, ואתה מרגיש כאילו יש לך עוד קין על המצח, וזה משפיע על המערכות יחסים שלך אחרי זה עם אנשים אחרים. כי אתה חושב שמראש אתה כבר לא בסדר. אז אתה לפעמים מקטין מעצמך מראש, מוותר מראש על צרכים בסיסיים, לא יודע לתקשר. או לא מעיז לתקשר את מה שאתה באמת צריך, ואז הבן אדם השני בהרבה מקרים, אפילו אם הוא לא אנוכי, אבל ככה זה טבע של האנשים, אוקיי, הוא נותן לי את זה, אז אני לוקח את זה. ואתה מוצא את עצמך בבעיה. אתה לא בבעיה. לפי כל האנשים שיושבים איתי בג'קוזי, את תצטרכי להסביר את זה. אתה לא בבעיה. את תצטרכי להסביר את זה לקהל, את צריכה להסביר את זה לקהל המאזינים. לקהל המאזינים את צריכה להסביר את מה שאת אמרת עכשיו. ממי, אני הולכת לשבת בג'קוזי, אחרי או שאני שוחה או שלא, אבל אני מאוד אוהבת אמבטיות ודברים חמים וג'קוזי, ואני הולכת לסאונה הרטובה בשביל הסינוסים שלי וזה וזה. אני כן מפנק אותך במוצרי אמבט מדי פעם, אחת לכמה זמן. נכון. אני אשמח לעוד. בוודאי. ואז אני יושבת עם גברים, בוא נגיד צעירים בנפשם, כן, כן, בואי נגיד, לא להתבייש, את יושבת עם גברים מבוגרים, את לא יושבת עם מיטב בנינו בג'קוזי ליד. אני יושבת בג'קוזי עם אנשים מבוגרים, כן. שמתחילים לדבר איתי בג'קוזי, כי באמת, הגיעה צעירה יחסית, לג'קוזי, וזה הזמן שלהם לדבר עם הצעירה, הם עזבו את האישה בבית, הנודניקית שמנקה מסביב הכוס קפה שלהם. אישה נוראית הזו שמנקה ומסדר, כן. אבל עדיין לא. ואני יושבת בג'קוזי ואני מדברת איתם, ואז הם אומרים לי, וואו, איך בעלך זכה? את צריכה להגיד לבעלך, תקשיב, אין, הם מסתכלים עליי באמת כמוצר, כמוצר שבאמת, כאילו, מה את עושה בכלל בג'קוזי, חמודה, כזה. אז אני אומרת לך שהם צודקים. כן, אם הם היו מכירים אותך גם נגיד לאיזה כמה ימים מחוץ לג'קוזי, זה היה אחרת. מה נורא בי?
מה? מה נורא בי? לא, חלילה, לא נורא, אני רק אומר, שאז המקום היה מקום, חוזר למקום היומיומי, והיה להם את הדרישות שלהם, והיה את ההסכמות ואי הסכמות איתך. אני מאמין שאם אני אשב בג'קוזי, ותגיע בחורה בשיעור הקומה שלך, ותשב לידי, אני אמצא בה אך ורק מעלות, אך ורק קומפלימנטים. מה זה קשור אחד לשני? נשים מסתכלות על ברד פיט, והן אומרות, וואו, אם היה לי את ברד פיט, נראה לי סיוט. לגור, כן, שנים לגור עם ברד פיט, יש מצב שהבן אדם לא כזה זוגי, או לא כזה, והוא קצת שוטה, ואתה יודע, כל אחד בפנטזיות שלו רואה משהו כאילו יפה, וחושב שאחר כך לגור איתו... מה התחלת להתנקל לברד שלנו? אנחנו אוהבים את ברד. אנחנו לא אוהבת את ברד פיט? אני אמרתי לך כבר כמה פעמים שהוא שחקן לא טוב בעיניי. שחקן ענק. ברד פיט, שחקן ענק. הוא עושה את עצמו. נכון, זה נקרא לשחק. לא, הוא משחק יותר מדי, כמו איזה שחקן נלהב שקיבל איזשהו תפקיד לשחק נאצי. אני חושב שהוא נלהב לשחק, אני מסכים איתך על זה, אבל אני חושב שהוא עושה את זה מאוד מאוד יפה. עובדה שכל תפקיד שהוא עושה, כמעט כל תפקיד שהוא עשה אי פעם, זה תפקיד שבלתי נשכח, אם זה בסנאץ', אם זה בפייט קלאב, אם זה בסבן, אם זה בכל סרט, אין, ענק. מזעזע. הכל מזעזע. באמת, שחקן לא טוב. איזה קיצונית, עד ליד, באמת, שחקן ענק, מה יש לך? בסדר, אז אני חושבת איך קוראים לה? מי אתה? זאתי. אישה יפה. ג'וליה רוברטס? אני חושבת שהיא שחקנית נהדרת. אוי, איומה. אני מאוד אוהבת לראות את זה. אתה מבין? אבל הנה, בניגוד אלייך, אני חושב שהיא בן אדם מאוד נחמד. אני חושב שהיא אחלה בן אדם. אני בטוח שהיא בן אדם מאוד מאוד נחמד. אני לא חושב שהיא שחקנית טובה. אחד המשפטים היחידים שאיכשהו היא אמרה, וגם לא שיחקה אותו מאוד טוב, זה בנוטינג היל, כשהיא יושבת בארוחה עם כל החבר'ה האחרים שם, ושם היא הרי משחקת כביכול את עצמה, שחקנית הוליווד מפורסמת, שיושבת בארוחה עם אנשים יומיומיים שגרתיים מאנגליה, והיא אומרת שם, שואלים אותה, מה את, יש משהו שאת מפחד ממנו בחיים, כלום, אז היא אומרת, אני מפחד שיום אחד הם יקומו, וכולם יקומו ויגלו שאני לא יודעת לשחק, כאילו. וראיתי את זה, אמרתי, קודם כל, מי שכתב את זה, ידע שהוא כותב את זה לג'וליה רוברטס, הייתה סיבה. שנית, רק בגלל שהיא בן אדם כזה חמוד, ויש לה מספיק עוצמה בהוליווד להגיד, המשפט הזה תעיף אותו מהסצנה, שהיא כן עשתה את המשפט הזה, אני מאוד אהבתי את זה, מאוד הערכתי את זה. אני חושב שהיא מקסימה. אני חושב שהיא נהדרת בתור בן אדם, ואני חושב שהיא שחקנית. אני אוהבת שהיא שטותניקית, יש איזשהו מאחורי הקלעים שלה ושל יו גרנט, שהיא זורקת עליו ענבים, והוא לא מת על זה בכלל, כי הוא לא שטותניק מאחורי הקלעים, כן. והיא כן, ואני מאוד אוהבת את השטותניקיות שלה. לגמרי. אני לא יודעת, למשל, עם עידית ופאשה, השותפים שלי, הם שטותניקים, ואז אפשר לעשות מלא שטויות כל הזמן, אתה מבין? כשאנחנו כאילו ברחוב, הולכים למסיבות וזה, אנחנו שטותניקים גמורים, ולא הייתי יכולה אחרת, כן? לא הייתי יכולה... נהדר, לכן אני אומר, זה בדיוק מה שאני אומר, אני חושב שג'וליה רוברטס היא בחורה חמודה מאוד ומקסימה, אני חושב שהיא לא שחקנית טובה. אבל זה כבר באמת, מה זה משנה, זה עניין של טעם, זאת אומרת, ג'וליה, אל תדאגי, זה שאני חושב ככה, זה לא יעצור לך את הקריירה. אתה מבין, כל אחד גם עם הטעם שלו. לגמרי. טעם רע. לא, אבל את אומרת משהו אחר. את אומרת שאת חושבת שברד פיט עצמו גם... את אומרת, הוא גם לא שחקן טוב, את אומרת שגם מאחורי הקלעים הוא גם נראה בן אדם לא נחמד. לא, מאחורי הקלעים הוא מאוד נחמד. אני מדברת על זוגיות בבית. למרות שביחד עם זאתי אי אפשר לדעת גם כן. אנג'לינה זה גם לא בדיוק... האנטישמית מופרעת הזאתי, גם אי אפשר לדעת. אבל זה גם לא בדיוק... שהייתה עכשיו בעזה. היא הייתה בעזה? אתה לא יודע איזה? אנג'לינה ג'ולי הייתה בעזה? היא עכשיו לפני איזה שבועיים הייתה בעזה. הלכה עם עיתונאים וזה, הלכה לבדוק את הילדים, בכתה וכל מיני דברים כאלה. כן. לכפר עוז היא קפצה בדרך? לא, היא לא עצרה שם. עשו לה AI שרואים אותה כאילו מטיילת בכפרים פה, בערים. בעוטף. בעוטף. כן. אבל לעוטף היא לא הגיעה. כן. מה אתה עושה? אני לא יודע.
אני נהנה, לא יודע, אני כרגע סופג... אמא שלך אמרה לך, אתה נוגע במיקרופון כל כן, הזמן. ואני לא מבין למה היא אומרת את זה, אני לא מבין איזה השפעה יש לי, שאת במיץ עגבניות, לא מבין מה לדברת, זה לא מפריע לשום דבר בכלל. בסדר, נו, טוב, כל אחד, everybody is a critic, אוקיי? יש לך היום משהו? אני אקפוץ למועדון כי אני צריך לקחת משם משהו, ואין לדעת, למה? כי... אני מודה תראי, אני יודע, זה כאילו הפוך על הפוך. רגע, למה? אוקיי, את רוצה להגיד מה שזה יגיד? כן, משעמם לי. זהו. אני מודה, זה כאילו הפוך על הפוך. הרי אני מרגיש היום, ואת תגידי בלה בלה בלה, שכל מה שאני עושה היום זה בשביל המשפחה שלי, בשביל מתן. כאילו, בגלל בבוקר, בדרך כלל בבוקר אני עושה דברים, אבל אתה יודע, זורק איזה כביסה, מבשל משהו, whatever. ההתעסקות שלי זה בערב, המועדונים, האינטראקציות, ההופעות כמובן, העבודה, זה הכל בערב, הכל קורה בערבים, וזה באמת, זה כברת שוקקת כזאת. לכן כל פעם כשאת אומרת לי, תמיד אומרת לי, יש לך משהו בערב, ואני יודע שאין לי משהו מקובע, זה תמיד עושה לי, כי כאילו עכשיו אני צריך להגיד לה, לא, אין משהו ספציפי, אבל מצד שני, אני לא רוצה להתחייב להיות בבית. לא להתחייב להיות בבית. ולא בגלל שאני לא רוצה להיות איתך, לא להתחייב להיות אלא בגלל בבית. שאני רוצה לעשות משהו. לא להתחייב להיות בבית. רגע, תני להעביר את הנקודה, זה לא בשבילך, רק מה את רוצה? ממי, אם זה לא בשבילי, אז מה אנחנו עושים כאן? נו. זה רק בשבילי. כן. לא בשביל להיות בבית. כן. אולי ללכת לאנשהו. זה על אותו עיקרון, את מבינה מה אני מתכוון? כשזה לא, נגיד אני בתקופות, דווקא בתקופות שיש עומס של, אני רק אומר לך את התחושה, כאילו, אבל בתקופות שיש עומס, שיש הרבה עבודה והרבה הופעות וזה, אני אוהב ערב, פח, איזה הזדמנות, יאללה, בוא נלך נשב איפשהו ביחד, זה כיף. אבל בתקופות שזה יותר מלו כזה, וזה הרבה ככה, ואז לשבת, אני מרגיש מוזר, מה אני יושב פה עכשיו? אני יושב פה כי יש לי את הזמן. אבל אתה מדבר רק על עצמך עכשיו, זה לא... נכון, את צודקת. זה לא תלוי, אני לא יכולה להיות תלויה בכמה עבודה יש לך או כמה עבודה אין לך, כאילו ממש לא, זה זוגיות, אני לא פה... את צודקת. אם אני אשתך, תמיד. תמיד אישה. בא לי לשבת איתך כי אני מאוד אוהבת וזה כיף לי, ואתה... לא, אפשר, בסדר, אני יכול לעשן? יש כזה של מעשנים, אבל אתה לא יכול לעשן לידי. זהו, מבחינתך, את יודעת. למה שתעשן? כן, אני אוהב לעשן. אבל אני לא אוהבת שאתה מעשן לידי. אני אוהב לעשן, במיוחד אני אוהב לעשן אם אני יושב בחוץ ואני שותה איזה דרינק ואיזה משהו. כן, בא לי עם סיגריה, מה אני אמור? לעמוד עכשיו ואז לעשן בחוץ בצד כמו איזה מילואימניק ואז לחזור לשבת איתך? זה לא עובד ככה. בדיוק כמו שחברה שלי ושל יעל, יושבת איתנו ואז אחר כך היא הולכת החוצה ומעשנת. אבל זה בדיוק הנקודה. אני לא חברה של יעל, אני בעלך, אנחנו ביחד. אז בא לי לא מעשן. אבל שאת מעשנת זה כן בסדר. אני לא מעשנת, למה בפעם אתה אומר את זה? אבל אני לא מעשנת. לא מעשנת קבוע, אבל כשאת מעשנת, את לא הולכת לשום צד, את מעשנת פשוט. עכשיו אתה סתם מדבר שטויות, בגלל שאני מדברת, אני לא מעשנת, אני מעשנת פעם בכמה חודשים, סיגריה אחת. זה גם הורס את כל הווייב, לקום עכשיו באמת שמדברים, טוב, אני אלך לעשן שם ואז אני אחזור. לא, אל תעשן, אתה לא יכול שעה לא לעשן? לא, זה לא העניין, זה חלק מההנאה של לשבת בחוץ, בשבילי לשבת בחוץ עם שתייה ולעשן סיגריה, אני לא כל הזמן מעשן. ההנאה צריכה להיות לשבת איתי ולדבר, זהו, זה מה שצריכה להיות ההנאה, ולאכול איזה משהו נחמד. אז זה כבר לא, חיכיתי שתסיימי לדבר אחרי להיות איתי, ואז זה היה מצחיק, וככה זה לא מצחיק. בסדר, נחמד איתך, מאוד. יש עוד מקומות פשוט, המקום הוא נחמד, אני לא טירוף עליו, הוא נחמד. מה טירוף עליו? ואם אתה הולך להגיד שיקר שמה, אז המנות באותו מחיר כמו כל המנות א', יקר בצורה מטופשת. כמו כל מקום. נכון. בסדר, ברור כשאתה יוצא, אתה לא יוצא לחסוך עכשיו, אבל כן. מה עם זה? לא היינו, זה אנחנו כן יכולים להגיד. מה? איך קוראים לו? שטפן שם, אבל איך קוראים למקום? זה כאילו של שטפן, אבל איך קוראים למקום? שטפן. לא, שטפן הוא השף. לא, אבל זה שטפן קוראים לזה. זה שטפן. זה עוגות אוי, זה משהו, זה פטיסרי אוסטרי. אוי, יוצא מן הכלל ברחוב צ'רניחובסקי בתל אביב. אבל לא היינו שם הרבה זמן. לא היינו שם הרבה זמן, נורא נחמד שם. ליאטוש ואני בדרך כלל בשבתות דווקא יושבים שם בצהריים כזה עם עצמנו מה שהילד גדול. בא לי שתיקח אותי לצפון, איזה שבת. כל הקלישאות, אלוהים. עכשיו, מה קלישה בזה? אני רוצה לטייל. לא, אני צוחק על עצמי, כן, את רוצה, ואת יודעת, האישה רוצה, והגבר אין לו שום עניין בזה, אבל בסדר. בללכת לטייל בצפון?
לטייל, לנסוע בבוקר, לטייל ולחזור, כן. אבא שלי כל שבת היה לוקח אותנו לטיולים, וזה לא היה בגלל שהוא לא אוהב, הוא פשוט אוהב לטייל. אני לא אבא שלך, ואני, אם יש דבר שאני מאוד לא אוהב, זה לטייל. לא, אבל... לא מסלול עכשיו, אבל... כן, לא, ליום אחד כן, לא חשבתי אני מדבר צימר עכשיו 3 ימים בצפון. לא, אני לא רוצה 3 ימים, אבל אני בהחלט לא שוללת צימר בצפון. אני אגיד לכם מה, צימר זה מאוד נחמד, הבעיה, הקטע הזה שאתה צריך לעשות לעצמך אוכל, זה לא מגניב בכלל. ואז מה עושים? אוכלים בחוץ. נו, מה הבעיה עם זה? לא, אין בעיה, נהדר, מצוין. מה הבעיה עם זה? בוא גם, כדי לנסוע לצפון, בואי גם נקנה אוטו חדש, כי זה יותר נוח לנסוע ככה. מבינה מה אני אומר? סתם, לא משנה. אני אומר... הולכים לצימר, והולכים למסעדה, כדי לחקור גם מסעדות בצפון, מה הבעיה עם זה? כן, לחקור את המסעדות בצפון. האם אתה מודה שאתה גזלן ונצלן? אני מודה. לא, יש דברים נהדרים, שאני מרגיש שאני מפספסת. ברור, אני סתם צוחק. אז אני אלך עם אנשים אחרים. אני רק אומר שאני בשבילי, זה לא, אין לי שום, באמת שום עניין צימר, כאילו, פשוט עשו את זה כל כך הרבה בסטנדאפ, שאני לא רוצה להיות קלישה עכשיו בפני חברים, אבל כל כך כאילו, תמיד עמית אומר שאין לו עניין בזה, כן, במשהו, או נגיד לוקחים אותו לחול, ואין לי עניין בזה, אין לי עניין בזה. לחול? לא, היה לזה... אין עניין בחול? אין לי עניין בזה, אין לי עניין בזה, ואז הוא נתקע, וואו, איזה יופי, וואו, זה מדהים. בחול ברור, בצימר, אין לי שום עניין בצימר בצפון בארץ. אין לי בעיה לנסוע יום, לא, אבל אי אפשר לנסוע כאילו... יום? בטח שאפשר לנסוע ביום. לא, אני מתכוון, את רוצה לנסוע יום לישון שם, ואז למחרת לעשות טיול ולחזור הביתה. כן. לא טיול. טיול, אמרת טיול בצפון. טיול בשבילי זה לנסוע לצימר, קצת וייב, מסעדה ולחזור. לא, אני אומר, אפשר למחרת לעשות סיבוב באיזה מקום מסוים. זה לא מעניין, סיבוב. פינת הקלפים. אתה חושב שאנחנו יוצאים מספיק, ואיך אפשר לעשות יותר זמן ביחד? אני חושב שאנחנו לא יוצאים מספיק, אני חושב שהסיבה לזה, אחת הסיבות העיקריות לזה, זה שגם את וגם אני עוסקים במקצועות שבהם אנחנו, אשכרה הבילוי, אנחנו בחוץ. אז עד שכבר יש ערב, וזה כן קורה הרבה פעמים, אנחנו פשוט נהנים להיזרק על הספה ולראות איזה סדרה או whatever. אבל אני כן חושב, ואני מרגיש את זה לפעמים, ואני נגיד, זה נכון שנגיד כל פעם שאת יוצאת עם יעל לבית קפה, שזה לכאורה לכשעצמו אמור להיות דבר נהדר, שאשתך יוצאת עם החברות לקשקש, מעולה. אבל זה כן תמיד מתניע לי כזה, מה יוצאת איתה? למה לא יוצאת איתי? ואז אתה אומר, אבל אתה לא מציע לה לצאת איתך מתישהו. אז כאילו, כזה. למה אתה לא מציע לי? למרות שלפעמים אני כן מציע, ואז אתה אומרת לי, יו, מאמי, אני מה זה עסוקה, אבל פעם אחרת נעשה את זה, ואני זה עושה, אין דבר שאני יותר שמח ממנו, מאשר לשמוע את זה, אני חייב להגיד. את מה? את מה? אתה מסכים איתי, נכון? לא מבין את מה שאמרתי עכשיו. מה אמרת? שלפעמים אני מציע לך לצאת, ואת אומרת לי, לא, מאמי, אני מה זה עייפה, או כואב לי הראש, או אני עסוקה, או אני זה וזה, אבל מגניב, מאמי, נעשה את זה פעם אחרת. זה אפילו יותר משמח אותי מאשר לצאת. Describe כן. your idea of a perfect vacation. האידיל? מה? האידיל או האידיר? idea. רעיון? כן. נו. of a perfect vacation for the two of us. The perfect vacation. A perfect vacation. כל בירה או עיר יפה אירופאית, 2 לילות או 3 לילות, 4 ימים, מטיילים, מסתובבים, אוכלים, צוחקים, באים למלון, עושים סקס, ממשיכים הלאה, מצלמים משהו נחמד, נכנסים לאיזה מוזיאון פה ושם, לא טירוף, לא, בלובר אבל חייבים. אני לא יכולה להיכנס איתך למוזיאונים. למה? אתה נתקע על תמונה אחת. appreciate. נכון, אבל אני לא בן אדם סבלני למוזיאונים. לא. פעם אחת היינו עם החברים שלנו באמסטרדם. עכשיו, מצב אישנו משהו. יש מצב. מצב אישנו משהו. נכנסנו למוזיאון של תמונות קלאסיות, מוזיאון באמסטרדם. אני ברח לי השם עכשיו, אבל כן. נכון. ואני קלטתי את עמית, עומד מול תמונה. מוזגת החלב של ורמיר. ככה. חצי שעה, כן, כן. הבן אדם בחן את התמונה, והוא לא זז מהתמונה. הפרטים שם הם רבים מאוד מאוד. עכשיו, גם נכנסנו למוזיאון, ואן גוך? 7-11. לא.
7-11. כשאתה מסטול, אין ספק שכשאתה מסטול, 7-11 זה מוזיאון. וואו, ואיך אתם קוראים לזה? פפסי מקס. לא 7-11. 7-11? כן. 7-11 זה סופרמרקט, מאמי. לא, בניו יורק. את מכירה אותי, אני הזיכרון, זה הבעיה. השביעי לא לקחתי היום רמת האריה, אני צריך לקחת רמת האריה. 7 לנובמבר. מתי 7 התאומים לאוקטובר, נפלו? אבל זה נושא אחר לגמרי. לא, התאומים, מתי הם נפלו? 9-11. נכון. נו, אוקיי. נכנסנו למוזיאון כן. 9-11. שם היינו עם מתן. וזה מוזיאון שמתחיל מאוד מאוד גדול, ולאט לאט מנסה... רחב, נהיה צר וסוגר עליך. נהיה וסוגר עליך. בנוי מדהים. ואתה מרגיש שזה סוגר עליך. כן. ואני הרגשתי נורא. כמה אפשר לשמוע צרחות של אנשים, ולראות אותם קופצים, פשוט אסון המוזיאון הזה. בוא נזכור שבאמת, היינו שם לפני 7 באוקטובר, אני מודה שהיום, אני כבר לא יודע אם אני יכול, אתה צריך רגע, שנייה. אני נגיד היום אפילו סרטים שפעם הייתי אוהב לראות, כל הזמן לראות סרטי אקשן, נגיד באופציה של האקשן בטלוויזיה, אני לא... לא, אבל... עזבו אותי מוות, רצח וכל לא, אז היינו במוזיאון הזה, ואמרתי לעמית, אני מתקדמת הלאה, התקדמתי עם מתן, כי שהוא באמת לא סובלני, ויש גבול כמה אתה יכול להראות לילד את הזוועות האלה, ואז יצאנו החוצה, מתן ואני, וחיכינו לך שעה עד שיצאת. שילמתי כרטיס. זהו, לדעתי יש חלק בעניין. אני שילמתי כרטיס, אני אסתכל על התמונה חצי שעה. אני שילמתי כרטיס. אני אסתכל על התמונה חצי שעה, כי אני שילמתי כרטיס. אבל אם זה לא מעניין... לעומת, זה היה מאוד מעניין, לא להתבלבל. זה היה מאוד מעניין. אני לא מתעכב על דברים סתם, אני מתעכב, מה זה מתעכב? זה מהדיבור שלך, של המשפחה חסרת סבלנות שלך, זה להתעכב, זה לא להתעכב, זה לספוג. כמות הפעמים שאני ומתי עשינו מבט של, כאילו כשאת ושירי, יאללה כבר, יאללה. כאילו, את יודעת, אני לא מתעכב סתם, אני מתעכב כי אני, עוד פעם, אני יודע שזה עומד בקונטרסט מוחלט, בניגוד. מוחלט לדימוי של הגבר הישראלי, השמנמני, השווארמה הזה, אבל אני מובד מיצירות אומנות. יצירות אומנות מרגשות אותי. אתה אמרת שמנמני. לא, לקחתי בדימוי הכללי של גבר ישראלי, כזה, whatever. לא משנה, עזבי רגע את הנקודה עכשיו של זה. אף אחד לא דיבר על גבר ישראלי. טוב, עזבי את זה עכשיו, אני אומר, בניגוד לנקודה הזו של התפיסה שכאילו, אני גבר כזה, אני מאוד מתרשם ואפילו מתרגש מאומנות מסוימת, ואז כן, בא לי לחסות בצילה מספר דקות, ולא ללכת ישר. זה לא מספר דקות, זה המון דקות. שאלה הבאה לפני שאנחנו מסיימים. כן. צריכים להפוך את זה כמו שהיינו עושים פעם, שזה כאילו... שאלה, אתה היית מקבל. לא, אותה שאלה, אני עונה ואת עונה, אני עונה ואת עונה. מה הייתה השאלה? מה החופשה האידיאלית בעינייך? לשנינו רק. לשנינו באמת, כמו שאמרת. נכון? כן. העניין הוא שזה עוד לא קורה, כי את עדיין קצת דואגת למתן פה בארץ. אני לא קצת דואגת. קשה לך להתרחק ממנו, אני מבין את זה היום. אני חייב להגיד גם, שזה מדהים איך תחושות עובדות אחרת והפוך, ודיברנו על זה כבר, כי ישר אחרי 7 באוקטובר, זאת אומרת, בחודשים אחרי וזה, את אפשרת למתן להשתחרר הרבה לפני שאני הרגשתי שזה לעניין. אשמה. כי בשנייה שהיו את ההזקות של 7 לאוקטובר, שעוד לא הבנתי, ועוד לא הבנו כמה שזה היה חמור, אבל בשנייה שהיה את זה, אמרתי, אוי, לא, עכשיו אני אצטרך לאסור על מתן לצאת החוצה, ואיזה אימא גרועה, וזה מה שיש לי בראש. אז כשכבר נעשה קצת יותר, כשכבר הרגשתי יותר בטוחה, כן, אז אמרתי, טוב, אני צריכה לתת לו. לא, אני לא מדבר, אנשים אולי לא מבינים, אני לא מתכוון לתת לו לרדת לגינה, אפשרת לו לנסוע לדיזנגוף עם חברים. נכון. אני לא הייתי מאפשר את זה, עדיין. והנה, את רואה, כל אחד מתמודד. אני אפשרתי את זה, כי אמרתי לעצמי, כן, זה כל כך חשוב לה, שיש לה את האפשרות לשחרר אותו, שאמרתי לעצמי, טוב, צריך, קפה את החרא הזה. מה? כן. כל 7 באוקטובר הזה. כן, בסדר, זה משהו שתמיד יהיה, כן. אז כן, באווירה אופטימית זו, לא נורא. יפה. זה פרק 5. פרק 5. אני מרגיש תהליך של החלמה ואיחוי.
מה זה אומר? זה אומר, הפרק הקודם היה ממש עצבים, וגם קראת לו עצבים. נכון. והוא הוביל אחרי זה אותנו לאיזה... החלמה. לא, רגע, זה הוביל אותנו לאיזה פייט רציני מאוד על כל העניין. הייתי גם עצבנית, נו, אי אפשר לתאר את זה במילים. אישה שהיא עצבנית, זה כאילו כל הגוף בעצבים, ובאותו רגע בא לי לזרוק אותך מהחלון, לשים אותך בתוך המכונת כביסה ושהיא תעשה לך ככה, בא לי לדחוף אותך, בא לי המון דברים. זה מה שבא לי באותו רגע. אתה מעצבן בכל דבר שתעשה. אז, כן. כולנו מחכים לצד השני של זה. איזה? אבל אני אוהבת אותך. לא, אבל כשאני לא עצבנית, אתה נהדר, אתה נפלא, אתה תומך. לא. עשית רובע. לא, אתה מדהים. חיפוי קיר. אתה מדהים, ממי, אתה באמת בעל מדהים. אז למה את אומרת לא? אתה באמת בעל מדהים. תלית את זה לאמבטיה. עכשיו צריך להחליף אותה. נכון, צריך להחליף אותה. את יודעת מה? את גבר? כן. אני, לא מעניין אותי. אנחנו בודקים איך עושים את זה, אנחנו הולכים קונים אמבטיה, את ואני ביחד נצלם את זה, אנחנו בונים את כל האמבטיה. מה יכול לקרות?